אין הבדל מהותי בין שטר לבין עדות אחרת, אלא שפה אתה אומר, אני יודע שהראשונים, באמת, הם לא באו כדי להם. הכלל הוא שמי שלא בא להעיד, הוא לא פוסק. הוא לא בא להעיד, סתם חכה. אז אין בעיה, איך אתה יודע אבל שהוא לא בא להעיד? רק הוא כן בא להעיד. תשובה, כשזה נמצא בתחילת החתימות, אתה מניח שזה לא בא בשביל להעיד, אז בשביל להעיד. להוסיף לכבודו, או במקרה שלנו, כדי שהוא יהיה פסול השטר, החתימות הראשונות ייתן זה לכבוד. אתה יכול להיות גם כן, אתה רוצה לכבד זה מישהו, אנחנו פעם רוצים לכבד מישהו, מישהו פסול מה אתה עושה, לפי זה, לא פוסקים ככה, כן, אבל אתה יכול אולי להתחיל בחתימות של החתימות פסולים, ולהוסיף עוד כמה חתימות שעוד בסוף, כי אתה יודע שהחתימות הראשונות היא לכבוד. לכן אתה יודע שהם לא באו להעיד, ומכיוון שהם לא באו להעיד, אלא באו רק לכבוד, או במקרה שלנו רק כדי שלא יהיה חלל ריק, אז כיוון שהם לא באו להעיד, הם לא פוסקים את שער העדים. בכלל, רק כשהם באים להעיד, אז נמצא את הקורבנות ואת כולם. אבל אם שניים פה הם אומנם חותמים, אבל הם לא באים להעיד בכלל, לא חותמים. אבל הם חותמים מסיבות אחרות, אבל אתם לא מצטרפים בעצם לעדים, ולכן הם גם לא פוסקים את כל העדים. אז זה הכלל פה שכתוב עליהם. גם במקרה כזה יש פה שתי שיטות, אם ימלאו את החלל הריק בחתימות נוספות, אז הצלחנו להכשיר את השער הזה. אבל יש לנו... אין הבדל מהותי, ההבדל הוא שהראשונים בדרך כלל, אתה יודע שהם באו לא כדי להעיד. משתי סיבות, או שנגיד, תוכלים זה לכבוד, מבינים אותם, או כי אתה מניח שלא היה חלל ריק ואתה צריך להכניס בו. למה הכנסת העדים? זה מקרה שלנו הרי. כי בעצם למה הכנסת כמה עדים? בעצם כי אתה אמר, כנראה, חתמו והיה קצת יותר משני שבעים, אז בואו נראה לי כמה עדים, שחתמו פה בסוף, לא לא, כן, הם חותמים בסוף, אבל הם חותמים בסדר החתימות, הן קודמות לחתימות העליונות. זה הכוונה הראשונות, לא ראשונות בסדר החתימות. לא, לא, לא. ראשונות הכוונה בשטר, בכתיבת השטר. כי אתה אומר... בשופות שיכולים להיות... זה או לכבוד או במקרה שלנו. כן, אבל אוקיי, הם באים בכבוד, אבל הם חורים, הם פסולים לעדות. ואנחנו יודעים שאם יש חבורה של עדים, ואחד פסול, אז כולם פסולים. אז הם צריכים לפסול את כל האחרים. לא, הם לא באו לעידה, הם לא באו לעידה, חתמו. הם באו באים לעידה, אבל הם חותמים כמו עדים, זה מה אומר. לא, הם לא מחותמים לעידה, זה מה שאנחנו אומרים. אנחנו בראש הם אומרים, אין בהם רק כדי למלא את החסר, אני לא מניחים שזה עדות שהיא לא באה לעידה. נגיד כבר לא מצחפים אותם, גם הם רוצים, אחרים רוצים. כן, זה לא יעסוקה, זה לא יעסוקה. זה קצת דחוק, זה קצת דחוק. אני מבין מה שאתה אומר, אבל זה דחוק. לא, הכל הוא גם כזה, הכל הוא כזה גם בעדות שבעל פה זה ככה. שתמיד אתה כתה לצוות העדים, זה פלא משהו אם באו להעיד או לא באו להעיד. טוב, אם באו לבעידים, חבור להעיד, אבל פה בחתימות זה קצת שונה. כי בחתימות, יכול להיות שאנשים חותמים לא כל כך כדי להעיד, אלא רוצים לכבד אותו, אז אם אתה תחתום פה, אתה תיעד, אבל לא בטוח, הוא לא, עכשיו לנו זה לא היה. בפרט אם זה כדי למלא חתימות, עזוב את הכבוד, כלומר, מקרה שאתה בא למלא חתימות, אז בשביל זה אתה מביא אותם, למה אתה מביא עוד עדים? אז אתה ממלא חתימות עם משהו שכבר מתחיל, אפשר להתווכח על זה, זה מהקרובים, ולא כל מיני, אז את... זה בסדר, השלמה זה בסדר. וכל הדבר, כיוון שיש לי כבר עדות בלעדיהם, ואני מוסיף אותם רק כדי שלא יהיה פה חשש של זיוף בשטר הזה, ויקבלו את השטר הזה. אז מראש אני אומר, אני לא מצפה, אני לא באים על מנת להעיד על מה שכתוב בשטר, אני באים על מנת להשלים את העניין של כבוד. ככה אני מבין ברשב"ם. עניין של כבוד. או של כבוד, או שלא יפסלו את השטר. יש פה חלל ריק. מה? במקום העדים. לא, התואת שלנו, שלא יהיה חלל ריק עכשיו. זה לא יהיה חלל ריק, התואת שלנו. התואת שלהם אולי, אתה מבין, זה גם קורה, כל עד גם סיבה, זה גם קורה. אם אתם לא רוצים לבייש את זה, רוצים לחתור, מה עושים? יש מין ביזיון גם לגבי גבר, לזה שנקרא להעיד, כי שמעתי פעם שאחד מהטעמים שלא קוראים לאישה להעיד, כאילו שהיא פסולה לעדות, זה כמו שאמרנו שזה קרוב אצלה, זה... אבל שמעתי שגם המעמד של עדות זה קצת מבזה כזה. לא נעים. זה של האישה. באמת, כי היום רוצים את זה כאילו כחיסרון מהי לא יכול להתגיד. האמת היא שממש של הלפת לא, לכן מי שבא פה, מי שחותם ראשון זה משום כבוד, וגם לא יקחו לו לעדות, כי... כן,
כן. זה קצת סותר את הכבוד. לא, לחתום על שטר, זה משהו שאני כאילו שם. בגודים של זה, הם קוראים לעדים, להם. כמו בחופה. בדים, כאילו, להם שם. אני לא חושב שהגמרא הגיעה את ההגמרא של סוכה, אני חושב שזה לא מסתרם. אבל מה שהסוכה, רק כדי להסביר, כאילו היא עומדת, הגמרא כאילו שאלה נוספת, איך יכול להיות כזה דבר, שכשזה חלק וקשר, זה פסול, וכשאתה ממלא בפסול, זה קשה יותר. יש פה סוג של סתירה פנימית. אצלבים איך אתה אומר זה מסוכה, אבל יש סתירה פנימית, אפילו שבהיגיון אין סתירה פנימית, אבל בחלק הסוכות. אם יש פה חלל ריק, חשש זיהור, אם אתה ממלא דמצולים, אז אין חשש זיהור, אז מה קשה? זה לא כל כך קשה. רק שכיוון שבסופו של דבר יוצא משהו משונה, שכשאתה מכניס פסול יותר טוב משם, כשאתה רואה את העולם מצווה, כשאתה חושב טוב כשיש פסול, פסול יותר פוסל מכלום. ואז אמרנו את הפסול, היה ראו לגזור. היה ראו לגזור שאם כשיש פה חלל ריק זה פסול, אז כשיהיו לי פסולים, אני מגזור עד הוא, אם פסול זה קשה, אז יבוא להגיד שגם חלל ריק זה קשה. בהיגיון שלנו, ריק נראה יותר טוב מפסול, פסול נראה. לזה מביאים את הלמחון המסוכה. וזה לא מסביר את הדין שלנו, רק מסביר את היחס בין ה... שיוצא לנו איזה סוג של משהו הגיוני, שהפסול יותר טוב מהכלום. זה כנגד זה בהגמרא. אני קורא קצת שונה. אז אני יכול לקרוא שוב את הדברים, את אני חיכה את הידים שני שיטים לקו פסול. פחות מכאן קשה, אז למדנו מזה, ששני שתי זה בדווקא ושמוע וחצי ונספיק, איך שלא נסביר את זה כמו שזה באובי או אחרת. היו ארבעה וחמישה ילדים חתולים על השטר, ונמצא אחד מהם, או לפי הרשב"ם, נמצאו שני הראשונים דווקא קרובים ופסולים, קיים עדות בשעה. זה דיבר הדברים. דברי את הגמרא, מסייע לחזקיה, דמר חזקיה מלאו בקרובים, כאשר... זה סיוע לחזקיה, מה הסיוע? שחזקיה במפורש אמר, לכאורה, גם עכשיו נסביר, הוא דיבר גם כן בהשטר שלנו, כן? כלומר, השטר שלנו שהוא הרחיק אותו שני שיטים מן החתימות, הרחיק אותם שני שיטים מן הכתב, ועל זה אומר חזקיה שאם מילאו את החלל הריק של השטר בעדים קרובים, כאשר... כלומר, זה בדיוק מה שכתוב ברייתא, סיוע לחזקיה. כלומר, מה שכתוב ברייתא זה בדיוק הדין של חזקיה. שאם הוספת עדים, לכן עברה את המקווה לכאורה גם במקרה כזה של שטר שיש פה איזה חלל ריק, נשיקים, והיו נאומים אמורים לפסול אותו, והם מילאו את החלל הריק בעדים פסולים, עדים קרובים, שטר קשה. בתנאי שיהיה עוד שלוש עדים, עוד שניים. שיש, תקיים בשטר השני, שיש, תקיים בשטר השני, שלא יהיה לך דבר, שאל תחשוב כי זה דבר משונה. כלומר, זה בעצם בעיה שלי כמו שאמרנו, שיוצא לנו דבר מעניין, שיש פה חלל ריק, אתה פוסל, אם אתה ממלא בדין פסולים, אתה מרשה. זה לא אומר לכאורה, אבל בשביל לכאורה, שזה הגיוני, אתה מצד את הדין, זה לא קשה, כן? כי זה בדיוק הנקודה, יש פה חשש זיהוי, כשאתה ממלא דין, אבל חשש זיהוי. אבל עדיין, בהיגיון שלנו, זה היה אמור קצת לעורר שיוצא לנו דין משונה, והיה ראוי לגזול. זאת אומרת, אם זה, אם כשיש חלל ריק, תפסול, אז תפסול גם כשיש דין פסולים, כי אז יכול להרשות את החלל הריק. ומה עתיד מצאנו כזה דבר, שאוויר סוכה פוסל בשלושה טפחים, אתם יודעים, דחשון זכר וטפחים, זה שלוש דעמות, כן, שלושה לוקחים לטפחים, שלושה טפחים, סכך פסול פוסל בארבעה טפחים. סוכה, כלומר, בסוכה, אם יש לך, אני לא מדבר בסוכה בדיוק, אבל אם יש לך איזה, נגיד, אני לא מדובר בדיוק, אבל יש לך חלל ריק, שהעובי שלו, שלושה טפחים, זה מופיע אתכם כן, אז זה כבר פוסל את הסוכה. עד שלושה טפחים זה לבוד, פחות מטפחים זה לבוד. בעצם, פחות משלושה טפחים אני אומר, זה לא דבר. אבל זה צריך שלוש טפחים בסכך. בסכך, כן. אז לבוד זה מלמעלה למעלה. לא, זה משהו אחר. לבוד בכל מקום. לבוד זה לא קשור לזה. מה
מה שאתה אומר זה לגבי מחיצות, גוד אחיד, לבוד זה דין אחר. איך זה נקרא? זה יכול לגבי מחיצות. לבוד. לא, לגבי מחיצות? גוד אחיד. גוד אחיד. כשהמחיצה יורדת... סיטה עם מחיצה כיפה, סט פחים דפי לאור שסקנבה, Tu dis que ça tire jusqu'en bas. C'est comme si elle faisait dix fois. God achim. God achim. God achim. אפשר גג שלוש מטר. כן. אבל זה לא קשור לבול, זה כלל כזה תמיד, שבעצם פורק יש שלוש פחים, אני רואה כאילו זה לא קיים. זה גם פשוט, צריך מינימום, כאילו, פה זה דבוק, מה זה צריך דבוק, דבוק, ברגע שיש פה מרחק קטן שפחות משלושה פחים, אני תמיד רואה אותו כאילו כסתום. ולכן גם פה, אם בסכך של הסוכר, יש פה, השאלה שלנו מדובר בדיוק, אתה לא אומר שצריך להיות שמדובר בסוכר נגיד שיש שלוש פחים. דוגמא, אם יש לך הרבה פנות, יכול להיות שמה אכפת יש פה באמצע, עדיין יש משני הצדדים. נגיד שיש סוכה של שלוש פנות, יש לי פה לאורך כל הרוחב של ה... לאורך כל הסוכה, יש לי פה שלושה טפחים. לאורך שלושה טפחים, אז זה מפסיק בעצם בין החלק הזה לחלק הזה. פה יש לי מחיצה, שתי מחיצות, פה יש לי שתי מחיצות, זה פסוק. אם זה פחות משלושה טפחים, אז זה מנדלי, לא קיים. אז יש לי סוכה של שלוש פנות. אם לאורך כל הסוכה, יש לי איזה מרחק של שלושה טפחים, אז זה מפסיק את הסוכה, אז נמצא שהחלק הזה לא מקובל לחלק הזה, ואז אתה פשוט לא, כי פה פצול, פה פצול, אז אין לי סוכה. אם יש לי פה, אז יכול להיות שקשה, אם יש לי שלוש פנות פה, לא אכפת לי פה בחלק הזה ובחלק הזה. אם יש לי פה שלוש פנות, אז זה פה. עכשיו, זה שיש לי שלושה טפחים, שיש אין סכך. אם יש לי סכך פסול, זה יותר טוב. כלומר, יש לי שם עד ארבעה טפחים. עד ארבעה טפחים, הסכך פסול בעצם לא מפסיק בין שני החלקים. יכול להיות שיש פה סכך, באמצע הסכך פסול עד רוחב של ארבעה טפחים, אז הסוכה כשרה עדיין. כלומר, סכך פסול יותר טוב מהסכך, הסכך בעצם, כשאין סכך זה מפסיק יותר, יותר מפריע. כשיש פה סכך פסול, זה אומר הוא פסול, אבל יותר מחבר את שני החלקים של הסכך. וזה מה טועה, זאת אומרת הגמרא, אתה רואה שיש כזה דבר, יש כזה דבר שאם אין כלום, ואני אומר שלושה טפחים, זה לא פסול, ואף על פי כן, אם יהיה לי סכך פסול, בשלושה טפחים אני אכשיר את הסוכה עד ארבעה טפחים. ואני לא אומר, אני לא אומר שאני גוזר זה עטוזה, אני לא עושה גזירה, יכולנו לומר, תמיד אני אעשה גזירה, זה משהו לא הגיוני בשכל שלנו, תמיד אני יכול לבוא ולומר במקום שהחלק פסול, קל וחומר שהפסול פסול אפילו יותר, אפילו שזה דייר. אז לא שאתה לא אומר את זה, אבל אותו דבר לגבי לי, אל תתפלא, אומר על חזקיה, אם יש לך חלל ריק, ואחר כך חתימת עדים אני אפסול את השטר, אבל תראה, אם אני ממלא את השטר בחתימות של עדים פסולים, אני מאשר את השטר. גם סף פסול וגם חלק ריק, גם לגבי לעשות, לא, זה פטנט, נגיד שחסר לי משהו, חסר לי חמש או שש טפחים, אני יכול לשים איזשהו ברזל לארבע טפחים, ומה שנשאר זה פחות משלושה טפחים, אמרת שזה לבוד וזה... כן, לבוד, השאלה אם אני לא יודע, לא מצטרף לסרט פסול, השאלה. כאילו יש לי סרט פסול של... סוף סוף יש לי מרחק יותר מ... כן, צריך לעשות את זה שזה, זה האנשיות האלה. אני לא מבין מהפתור, אבל אני אוקיי, אין שום מדינת. חזה לא ראו לנכון לגזור כל מצב כזה, אז מצב כזה. אתה גוזר כשאתה חושש שאנשים יבואו מתוקף ללמוד, מזה לזה, ועוד חזרה לנו כנראה שלא. זה בסדר. אפשר להגיד שזה כבר זה כבר, אני שנייה בינה, לא צריך לחשוב. אתה יודע, בגלל זה לא צריך חכמים, כשאתה כן או אתה לא לגזור. אתה רואה שחזה לא ראו לזה דבר, שזה לא... כמו שאנחנו מבינים שיש הבדל. לא אוטומטי שאם יבואי להכשיר את זה, זה אשור אותי, לא, אנשים ידעו שיש... אפשר להבין שחלל ריק יותר גרוע מ... קנות יותר גרוע מכל דבר. טוב, אז בוא נראה את הרשב"א עומד כאן. אומר רשב"א, פחות מכאן, ממש מתחילת תמיד, קשה. זה ההוכחה מהברייתא.
וזה מה שחיפשנו, כלומר אמרנו, מה הדין בפחות משני שיטים, זה כותב שלא, בברייתא כמפורש פחות מכאן משני שיטים, דהיינו שיטה אומרת, כאשר אחי גרסינן בפירוש רבינו חננאל, היו ארבעה או חמישה עדים חתומים על השטר, ונמצאו שניים הראשונים, קרובים ופסולים, התקיים עדות בשער. מסייע לחזקיה, אמר מילה, שאמר מילה הוא, במילה את החלל הריק של השטר בקרובים, פירוש. כלומר, הרי מפירוש, וגם תופיד מציע לפירוש אחר, אבל בעצם היה קצת, כמו שהתבאמרו, ככה הוא מציע. בוא נראה, פירוש. אם היה בין הכתב לעדים, חלק כשיעור שני שיטים. הוא מסביר את חזקיה כזה, הוא מסביר את מה שחזקיה אמר מילה הוא בקרובים קשה. מה זה מילה ועדים? היה בין הכתב לעדים, חלק, חלל ריק, כשיעור שני שיטים, ומילה מקום החלק בקרובים, השטר הוא קשה. ומקיים אותו משאר העדים שבו, בעדים הקשרים. ולא נמצאו דברי כסכם, זה פירוש בגמרא. הם לא מפורשים, כלומר אין פירוש, הפירוש הוא מבואר, אולי זה הכוונה. ויש לומר, הכוונה היא שמה פירוש נוסף. עד עכשיו הוא הציע את הפירוש שלך, שחזקיה דיבר בשטר שלנו. כנראה שהוא לא מצא את האמרה הזאת של חזקיה, שהיא כנראה במקום אחר. ואתה אומר, דמה חזקיה הוא. דמה חזקיה. במקום אחר. ככה אני מבין. אבל זה משמע כמו שאתה מדבר. במילים אתה כמו שאתה אומר, אני לא יודעת את זה. אז על כל פנים, הוא הציע פירוש אחד, שחזקיה דיבר במקרה שלנו, כלומר שיש פה שני שיטים חלקים ושם הוא מנהל. הוא אומר, ויש לו מה, הוא מציע פירוש נוסף. ויש לו מה, פירוש אחר, בגט קרח מסדר חזקיה. גט קרח זה גט מקושר, שחסרים בו חתימות, כלומר יש פה כמה קשרים, כלומר כמה שפולים, והחתימו על חלק מן הקשרים ולא על כולם. יהיה מבקירה, הוא פסול, צריך למלא את הקשרים, צריך שלא יהיה יותר קשרים מחתימות, זה הכל בגלל זה מקושר. יש מי שזה שם, זה מדובר. ונראים דברי חזקיה, ולפי זה, כאילו דברי חזקיה, אין כדברי רבי עקיבא, בגיטין. וזה מסכת בגיטין, שם כתוב גט קריאה, הכל משלימים רק קרובי בנים. רבי עקיבא אומר, אין משלימים אלא קרובים הראויים להעיד במקום אחר. כך תראה שם את הבנים. כלומר, יש לנו מחלוקת שם גט קריאה. גט קריאה, אסור שיהיו קשרים יותר מחתימות. אם חסרים חתימות, צריך למלא אותו חתימות בכל קשר. עכשיו, בננס אומר, אפשר להגיד את החתימות של עדים פסולים. רבי עקיבא אומר, אפשר אבל רק עדים קרובים, לא עדים פסולים. כלומר, עד קשר במקום אחר. הוא עד קשר, לא פה, הוא קרוב. הוא התקשר, הוא לא פסול, הוא לא רשע, הוא התקשר, הוא לא יכול להגיד לפלום. אז הוא אומר, עדים כאלה, לא יודע מה המחלוקת של בדיוק, אבל דעת רבי עקיבא, ששטר מקושר, כאילו, עם קריאה, אז אפשר למעלה אותו חתימות של עדים קרובים. לפי הפירוש של רבנו חננאל פה, בחזקיה, זה בדיוק רבי עקיבא. כלומר, מילאו בקרובים הכוונה, שטר מקושר, שהוא קריאה, וחסרים לו חתימות, אם מילא אותו בקרובים, ואז חזקיהו בדיוק רבי עקיבא, ואז לפי זה לא מדוע בכלל על השטח שלנו של חסרים, שיש פה שני שיטים ריקים. לא על זה מדובר, אלא מדוע על גט קריאה, כוונה על גט מגושר שחסרים דוחתים, לא קשה. זה פירוש שני. אנחנו אמרנו את הפירוש הראשון של רבי עקיבא, של הרשב"ם, שמדובר בגט שלנו, בשטח שלנו, הוא שטח שישנם שני שיטים חלקים. ולי נראה, אומר הרשב"ם, לשון הראשון, כמו הפירוש הראשון, כלומר שמדובר אצלנו בשטר שמדובר עליו כל הזמן, שיש להם שהוא החיק, שהעדים החיקו שני שיטים. שסוף הברייתא דקתניא, למה? הוא מוכיח מהברייתא. שסוף הברייתא דקתניא היו עליו ארבעה או חמישה, ודאי מאין תחילתם מה יראה במילוי שני שיטים, אנחנו עושים את השטר, כדקתניא ראשון. מי לא זמן ברייתא השם, רבינו ברייתא. תחילת הברייתא מדובר בשטר כזה, נכון? זה מפורש, תחילת הברייתא החיק את העדים שני שיטים. אמרנו שני שיטים פסול, שיטה וחצי, פחות משני שיטים קשה. בחלק כבר היו ארבעה וחמישה עדים. אומר הרב, הפשט הוא שמדבר על אותו שטר. אותו שטר שהחליק את העדים שני שיטים, אם היו בו ארבעה או חמישה, כלומר אם ניגעו את החלל, את החלל בעוד עדים, אז השטר קשה. אז אומר, הפשט של הברייתא, שמדובר בשטר כזה. על זה מדובר, זה עיקר החידוש. הוא בא לומר, ברייתא,
שמילוי קרובים מכשירו, את השטר הזה שפסלנו אותו כי יש בו איזה מרחק קשור. והיו דקמה, מסיים לחזקיה, מסיים לחזקיה, שתי מדובר, כי גם חזקיה וגם הברייתא, הם מדברים על מקרה כזה שיש מרחק שבין העדים לבין הכתב. בדרך חזקיה זה העיר אבנמי במילו שני שיטים של חנה. שאומר, אבל גם דעים ברייתא ועל מה מהים. שאומר, אומר, אומר, אני אשיר על יוחד הנר, הברייתא וגם חזקיה, הם בכלל לא מדברים על, על השטר שלנו. אלא סתם, היו ארבעה וחמישה עדים חתומים על השטר, נמצא ירן מהם קרב ופסוי, תתקיים לזה את השם. יש להסביר לך, כלומר, לא מדובר, לא בשטר כזה של יש פה חלל רק והכניסו פה את חתימה, אלא בכלל סתם שטר. סתם שטר, הכתיבו כמה עדים, ונמצא אחד מהעדים קרב ופסוי. וכתוב שהוא קשה, זה חידוש גדול. אז הוא אומר, אומר, זה לא, זה ודאי לא הכוונה. אני לא מסביר למה, אבל זה לא הכוונה. פה מדובר דווקא בשטר שלנו, שהוא שטר שהחיקו את העדים ומילאו אחר כך חתימות, את החלל הריק ולא את החתימות שלהם. זה עברה את זה בעל מהמרים, במקרה רגילי, ולא מילאו שני שיטים, ולהורוי את זה, זה בא ללמדנו דין עדים פסולים, שתקיים העדות בשער, יש שיטה כזאת. אומר השבן, יש שיטה שבדיני ממונות, זה מכות, יש שיטה שנמצא אחד דין קרוב ופסול, זה לא בדיני ממונות. בדיני ממונות, מכשירים את העדות בשער דין איך להגיד שלא יש לו את הכוונה? שפה זה מדינים המונות, וזה יקשתו בו ברגע שבדינים המונות, יש נמצא אחד אין קרוב פסול, יש לך להגיד, זאת אומרת, זה לא הכוונה בבריתה. אם זה הכוונה בבריתה, זה לא שייך לפה, זה לא שייך למסך במכות, מה? אחוזים עכשיו מוכרים. מסכת מוכרות. דף, אי, דף, דף, דף. אתה לא היית. יש מחלוקת שם, אם מדינים בדין המונות, אם דרך כלל נלבד בדיני נפשות, אבל נלבד בדיני המונות, אם זה אחד בין קרובות, אנחנו עושים אהבה שאני אצלת, אבל יש דעה כזאת שבדינים המונות, אם נמצא אחד בין קרוב פסול, זה כן תהיה בפשר, שפסול פסול ושתפשר קשר, אם יש פה שני דקשרים, זה טוב. אז אומר, עכשיו אולי אפשר להגיד את האפשר. כלומר שכתוב הביתה, נמצא, היו ארבעה וחמישה עדים חתומים על השתיים, נמצא אחד בין קרוב פסול, כן עדות בשעה, כוונה שזה נגרוב בדין המונות. זה רק בדין המונות, זה אומר לא בגט, זה גט, זה לא בדין המונות. אבל אומר שזה לא הכוונה, כי אם כן, מה זה שייך לפה? זה שייך למקום, שייך לדחות עדות. דחות עדות זה מקום, זה לא שכותה לדחות עדות. אם זה, אם באים, אז באנו להשמיע לי דין, של דין כללי בעדות, שאם יש פה אחד פסול בדין המונות, זה לא פוצל, זה לא שייך לפה. פה זה לדחות שטר. יש פה שטר פסול, שיש פה שני שיטים פסולים, והדין מעדין, שהם יהיו את ה... את השטר בחתימות פסולה, זה מובן. אבל אם אתה אומר שזה דין כללי בעדויות וממונות, אם יש בה אחד פסול, זה לא פותן את כל הקהל, אז הוא אומר, אדון, זה לא המקום. זה לא היה צריך להיות ככה, אז הוא שולל את הפרוט שלו. איך מפרידים בין שטר עם 4-5 חתימות כאן, וכאשר היו ככה שתי שורות של מנהלו את זה, אחר כך עם חתימות. אני חושב שלפי זה, תמיד אנחנו נכשיר שטר כזה, עם החתימות הראשון בכלל. כל עוד זה החתימות הראשונות, אני יוצא מנקודת הנחה. אם זה הראשונות, כך משמע ברשם. אם זה הראשונות שהן פסולות, או שאני עכשיו, או אני יכול להגיד לך, הוא היה יכול להגיד יותר מזה, אני יכול להגיד שבשטר תמיד אני עכשיו. אבל לא בגלל שבשטר, בגלל שבשטר אני אומר, כנראה, יכניסו חתימות, או זה לכבוד או משהו. אני לא אגיד את זה, הנה כמה, שאני לא אגיד את זה בדקת עדים שבא להגיד בעל פה. ברור. אבל נגיד לפי הרשב"א נראה שאני מכשיר רק את החתימות אם זה החתימות הראשונות. אני אומר, אה, אם זה החתימות הראשונות, אני מבין מה קרה. אני מניח שמה שקרה, שבעצם היה פה שני שיטים, היה מרחק, רצו ליצור את השטר, הביאו עדים, החתימו אותם פה, עדים פסולים, הכל טוב. ואיך אני מכשיר? זה הלכה בשטר, זה לא כל כך הלכה בעדות. זה הלכה בעדות, אבל זה משהו מיוחד בדיני שטר. אז אני חוזר לרשב"א. ולראוי דין עדים פסולים שהתקיים העדות בשם לפני מסכת מכות, אם זה היה בעל אם החידוש היה פה הלכה בלבות עדות, שאני רוצה לחדש כשאחד פסול ולא פותל את כל הדין בדין המונות, תגיד בדין המכות. גם העדות הזה רבי רבי יוסי, אני מחפש שם רבי רבי יוסי שם. לפי גאיתם בדינים המונות, אם תתקיים העדות בשער, אם לא, אם אמרת לזה, יש מחלוקת שם, רבי רבי יוסי. כן, אבל עדיין, אני לא מבין שזה לא שייך לפני, תמיד אנחנו מראים. לא, אבל פה זה בא, אבל זה נכנס פה לסוגיה. איך זה נכנס לפה? עומד נכנס בעצם בגלל הכי כעידים שישבים. אבל זה שאלה על הברייתא, למה הברייתא יחזיקה את זה ביחד? הברייתא הביאה שני דברים אחד לבדל השני. אם הוא מרחיק שני שיקים, אחרי זה נמצא לקרוא פסול. איך הברייתא, הברייתא, שאלה על הברייתא, שואל טוב.
הבית יש לו שני חלקים בבית. חלק ראשון, אם הוא יחיד ראשיתי, זה טוב. זה לא טוב. אתה לא מעבר שום עושה שם. טוב, במשנה, לא ראית. תמיד יש פה סג'מולה מדויק בבית. בגמרא, אנחנו מתוך המסע ומתן של הדברים, אנחנו עושים. זה די מסודר, אבל אני מצטער של... הבית הזה ודאי משניות, זה מסודר להתחיל. כן, כן, זה מסודר, זה מסודר. גם פה, לא שזה לא מסודר, אבל זה סדר שאתה נדרש, כדי שאני... אז זה השאלה, פשוט הברייתא. אז זה אומר, אם היה ש... אם הברייתא, אם החיפוש היה שבדיני ממונות תמיד אני מכשיר, איפה שיש פה אחד פסול, אני מכשיר את הדוד, אז זה שייך, אני משנה לצחק מקור, מחופת רבי יוסי ורבי, בדיני ממונות, אם אנחנו גם נתקיים את דוד השבוע שלו. וחזקיה נמי, אם בגד קריח מהירה, זה פרוש הדבר השני שהוא רוצה להגיד, שחזקיה מדבר בגד קריח ולא בחיק את החתימה של הילדים, מה צריך סיוע מן הביתה? למה הוא צריך להביא מן הביתה סיוע? זה רבי עקיבא למשון. ממתניתים בגיטים לבנת רבי עקיבא, יכול לסייעו, במקום לסייע לו מזה בביתה, תביא את רבי עקיבא שהוא אמר מפורש, שבגד קריח אתה יכול למלא בעדים קרובים, וטו ועוד, חזקיה מתניתים בגיטים את הלשמונינה, לא שמי סיוע מן המשנה שם. הוא פשוט חוזר על דברי המשנה בגיטים. אם אנחנו אומרים שחזקיה בא להגיד שבגד קרח, לא במקרה שלנו, בגד קרח, שחסרים חתימות, אז בגד קושה, שחסרים חתימות, אז אתה יכול למלא בחתימות של קרובים, בעצם אני רוצה שדבריו הם בדיוק דיברה רבי עקיבא במשנה בגיטים. מה זאת אומרת? הוא אומר, רבי, אני לא מבין מה זאת. אני צריך לעבור דברי רבי עקיבא במשנה. תוכנית השתכלות, חזרת דברי רבי עקיבא. אתה אומר הרשב"ם, שכל זה לא הפירוש, אלא שוב, הפירוש כמו שאמרנו בהתחלה. שגם הברייתא וגם חזקיה, שני מדברים על גט, על הגט שלנו שהרחיקו את החתימות של העדים מן הכתב, ולאחר מכן כדי להכשיר את הגט מוסיפים חתימות של כתב. בסדר? יש נקנן, שאם זה עכשיו לא קרוב אבל פסול, בשיטה של... נכון, זה לא שיטה. למרות שכתוב קרובים. למרות שכתוב בברייתא קרובים. זה רק קרובים. אה, אתה אומר, לפי, אבל שגם מסולים זה טוב. כן, בדיוק, גם מסולים זה טוב. כן, כן. אני חושב שכן, אתה יודע, אין הבדל. אם הברייתא הייתה מפורט קרובים, מסולים, בדיוק. כן. ואל תתמע, אני חושב ברשב"ם, אז הוא אומר, אל תתמע, אומר הרשב"ם, מזה החילוק, יש פה חילוק שהוא מעניין, כי בהיותו חלק יותר פסול, ואם מילאו בפסולים לעדות, קשה. זה חילוק שלכאור קשה לנו, אבל מי שהחילוק הוא הגיוני, שוב, זה הגיוני, אם הוא חלק, יש חשש זיוף, אם הוא מלא בדין פסולים, אז זה חשש זיוף. כן, אבל בסופו של דבר יוצא לנו דין, שיוצא פשוט, לכאורה בהיגיון הפשוט ונגד ההיגיון הפשוט. אז הוא אומר, אף על פי כן, זה לא מפתיע. שערי מסוכה, מצאנו כזה דבר. בהיות באוויר שלושה טפחים, פסולה. אם יש פה איזה מרחק, אוויר שלושה טפחים בסתר, הוא פוסל את הסתר. ואם מילה הוא בסך פסול, אם אותו אוויר, שלושה טפחים, אתה ממלא אותו בסך פסול, כי לא בדבר לקבל טומאה, הוא חשירה סוכה. שאין סך פסול, אתה פוסל אליו בארבעה טפחים. זה דבר מעין, אם זה לא היה כלום, זה היה פסול. את הסך הפסול, אתה ממלא אותו את החלל ריק, אתה ממלא אותו בסך פסול, הכשרת אותה. כי עד ארבעה טפחים, הסך פסול הוא לא פוסל את הסוכה. ורב, עכשיו ממשיך הרשב"ם, ועכשיו יש לי את הסוגים. רב יודע גם, נמי מוקפה לה ליד החזקיה בלכות עדות שלו, כגון דאבי קרוב, חתים ורשע. הוא אומר, רב יודע גם כתוב את הדבר, כמו שהסברנו. מדובר פה שהקרוב חתום בהתחלה, כי שוב, מתי אתה מכשיר את השטר? כי אתה אומר שהרחיקו את החתימות של העדים מן הכתב, ואחר כך הכניסו עוד חתימות. לכן מתי אתה מכשיר את השטר הזה עם החתימות הפסולות? רק אם זה החתימות הראשונות. זאת אומרת, גם רבי דייגון כתוב. יחיד לא תקשה דרב נחמן, כדי שלא יהיה לסתכל על רב נחמן, אמרנו שחרון, אפילו בעניין המומנות, נמצא לכם קרוב פסול, אלו גם בלכת דרב. אם לא זה סתירה, כלומר, אם, שוב, הוא חוזר על אותו דיון שמה בהתחלה, אם היית נסביר פה, בנושא של חזקיה, זה נמצא לכם קרוב פסול, שהעדות קשרה, בפן כללי, בעניין המומנות, אז זה שרב נחמן סותר את עצמו. למה? כי רב נחמן, שם הוא פסק, שזה העדות בטלה, ואילו פה רב נחמן. סתם שעוד שירה נכון, המסקנה שעוד יש סקירה ברב נחמן עצמו, אבל זה סקירה לפסקת ההלכה. הרב נחמן אותו פסק שעדות קשה, ואילו פה כתוב שעדות פסולה, ופה כתוב שעדות קשה. זה איך אתה חדבי, מה זה? אם הסוכה, אני לא מתפגע פה, בגלל שסוכה זה
אפשר לומר שאי אפשר, בוא, זאת אומרת שאם אתה משאיר משהו ריק, זה בן אדם לחברו, הוא יכול לרמות ולעשות דברים למקום, או זה ריק או זה חשוב, אבל אין חשש כלשהו. לכן השאלה היא לא בעצם הדין, היא השאלה האם זה לא יבוא לבלבל את האנשים שלהם. האם לא נכון לגזור במקרה כזה? זו גזירה חיצונית שלא קשורה. אנחנו מבינים טוב מאוד את ההבדל בין חלל הריק לבין שטרואידים. אבל האם לא נכון במקרה כזה לגזור זה התוזן, זה מה שתוזן מסביר. כלומר, תמיד יש פה דין שלאנשים זה מבלבל. כלומר, לאנשים, אם תגיד להם שכשזה, אם עדים פסולים זה קשר, הדיינים יבינו, מי שלמד את הסוגיה יבין, אבל מי שלא למד את הסוגיה, אם הוא יודע שכשאתה מכניס פה עדים פסולים זה קשה, אם הוא עדים פסולים, זה לא יודע. הגיון ש... ואז יטעו, זה החשש. חשש שיגיעו לידי טעות. וזה אמרנו, ככה, זה אמרנו, איזה סוכה יש מחכם לצעות. כי אם אתה אומר שכשפסול זה קשה, אבל עד ארבעה טפחים, אז יגיד אנשים טוב, אז גם אם אין כלום זה קשה. מה, פסול זה יותר טוב מ... אבל בשביל יש היגיון, לא משנה, אצלנו זה דבר לכאורה מתמיה. אז השאלה היא אם אין פה מקום לגזור גזירה במקרה כזה, כדי שלא יבוא לי בטעות. אנחנו מבינים את ההבדל בין מבחינה... לא, מבחינה הגיונית יש לנו הבדל בין המצב. את העניין של הפקה, בין מבחינת. אפשר להגיד את העניין של השתה, לא, אז השאלה, אחת אם אתם אותו, מה שנראה זה כתוב את אותו. זה מה שאתה קורא לך, זה מצד האנשים שרואים. כן, אין קשר, תשובה אין קשר. אין קשר. תוסות ככה אומר, אני באמת אני חיפשתי, אתה לא הבנתי, אבל יש תוסות ככה אומר, שכל השאלה פה בגמרא, האם היה נכון לגזור זה או זה. זה תוסות, ודאי שזה לא דומה. גם בעדות זה מובן, בעדות אנחנו מבינים את ההבדל. ברור, אם זה ריק, אז יש חשש, לא שזה לא מובן, גם בסוכה וגם בדוד זה מובן, השאלה היא מצד העולם, מצד האנשים, זה לא נוצר מצב כזה שיראו לעבור אליך ולהתכנס לזה לבוא ניסוי את הכל. כי ברגע שאתה מכשיר את זה, זה יבוא להכשיר את זה. הוא חשש, כאילו, אנשים לא מחזיקים חשבון כאילו של בעצם חושב למה הוא פסול, למה הוא לא פסול, ולכן כאילו זה יבוא לידי טעויות, אז זהו, לא חוששים את זה. אני מסיים את הרשב"א. ואיחד לחתים קרוב ברישה, אני לא מסביר שצריך לדעת בהתחלה, מוכרית זה לכבוד אדם, ולא לעדות חתימה. איפה הוא מסביר? למה הוא לא פוצל את כולם בעצם? שכשעד חותם בהתחלה, אנחנו מניחים תשובה להעיד לכבוד ולא. כלומר, אם מצאת עד פסול בתחילת הרשימה, אתם לא טוב בסדר. למה? כי אני מניח שזה לכבוד. או הוקרו אצלנו, זה אולי לא לכבוד בדיוק, אבל זאת הנקודה, הוא לא בא להעיד. למה הוא בא? כדי למלא את החלל ריק כדי שהשטר לא יפסול. או החתימו את פסול בהתחלה לכבד אותו. אבל בעצם הוא לא בא להעיד, הוא לא חלק מהעדים, ולכן גם לא פוצל את זה. זה יקרה. וכשזה בהתחלה, אתה יודע שזה כך. זה מוכמיד. כלומר, גם את זה שאתה יכול לכבד מישהו לחתים בסוף, לכאורה, כן, אבל אתה לא יודע. אתה פוגש שטר, אתה אומר חתימה, אתה אומר פסול. אם זה בהתחלה, אתה אומר, כנראה זה מה שקרה. כלומר, אתה מניח, אתה מוכמיד, שהעד הזה כשחתם בהתחלה הוא חתם לכבוד. זה עיקרון. לכן דווקא זה בתחילת החתים, ככה אני מתורם. ושאמרו חביב לכבוד הדין ולא לעדות חתמה, וברא כולי אלמא מודו. מי שכולם מסכימים שאם הם לא באו להעיד אלא רק לכבוד יחתימו אותו, הוא לא פוסף את העדים אחרים. כל הכלל שנמצא אחד עליהם קרוב פסול, שכשהם באו להעיד, אז אחד מן העדים פוסף את כל העדים. אבל אם אחד הוא לא בא להעיד, רק יחתימו אותו לכבד אותו, הוא לא בא להעיד, רק ירצו לכבד אותו, אין שום דבר. החיטה היה בתוספתא, שטר שנת מול עד חמישה ומצאו שלושה ראשונים, קרובים ופולים, תתקיין העדות בשעה. זה גם יש לך תולה. זה? נכון, גם יש לך תולה. כן, אני אגב חושב שעושים ככה. אבל נורד שעושים את זה דבר, אבל אם היינו עושים כמו השבר, זה היה פתאום מסוים, שראה פה איזה אחד כזה, שרוצה להתפחה לכבד אותו, ולגנים, ומוד שעצום וכו'. כן, יש איזה... מה עושים? זה כזה, זה כזה חוכמה, בחוכמה להכניס אותו ל... אתה תעשה משהו כזה. כן, כמובן אחר. תהיה זה שיחדיק את הכתובה, לא יודע מה, זה לא בכבוד. אבל אם זה ירד בבקשה, אם אתה מחכים אותו בהתחלה של הרבה שם, כי הוא לא בא להעיד, אתה מחבר אותו, הוא לא בא להעיד, גם כל הילדים. לא על דעת להכתים אותו בלהעיד, שיהיה בשטר. וגם כשנראה את זה, נדע שכמה שזאת החתימה, אנחנו יודעים
זה כנראה רק לכבוד, הוא רושם את השם שלו ואין לי יד, למרות שזה כבוד? כן, אני חושב שכן, זה הכבוד. כן, זה הכבוד. שקט כזה. לא, אני חושב שקודם כל זה לא. שקר הבא שכשהם מעידים, שהוא לא מעיד שקר, הוא רק חותם, פחות הם מעידים. זה לא משדר, זה לא שזה משהו שלא היה, הוא עובד על עצמו שהוא חותם. אין, שזה הכבוד עצמו שעושים אותו, נותנים איזה מעמד של אדם, שהוא לא אוהב כזה. לא יודע, כבר מברדון, אני לא יודע. לא עושים ככה, אני חושב שהוא לא הייתי שותים כאלה דברים. עד כאן, נמשיכים. טיבייאן, שני שיטים שהמו. כאילו, אמרנו שבשני שיטים אמרו שהשטר הוא פסול. כאילו, אם חיכו שני שיטים, חתימה את הילדים, הילדים חתמו, חיכו שני שיטים מן הכתב, השטר פסול. אז זה אומר את הגמרא כאן. שני שיטים שאמרו, הן ואווירן, או דילמה הן ולא אווירן. האם זה כולל גם את האוויר שבין השורות או שלא עליו? אז זה הגיוני, למה? אם אתה רוצה, מה חששו? שיזייפו את השטר, יוסיפו אחרי זה שתי שורות. כדי להוסיף שתי שורות זה לא מספיק, יש שיטות. זה גם שיהיה מרחק בין שיטה לשיטה, בין שיטה לפחות כמה מרחקים, יכולת להיות שלושה מרחקים, אני מתכוון את זה. כלומר, השטר כתוב, מרחק, שיטה, מרחק, שיטה, או מרחק, יש מרחקים שלהם. יכול, משהו כזה. זה נראה בגמרא בדיוק מה צריך. אבל אחרי שאתה אמרה, אז מה פסלנו? האם פסלנו שני שיטים בלי אוויר? ואיך יכול להיות שיזייפו אותם? הקטינו את הכתב, ועדיין יש פה חשש של זיוף, או שלא. מה שאנחנו פצלנו את השטר, זה רק במידה וישנם, בנוסף לשני שיטים, גם את האוויר בין שיטה לשיטה, ורק במקרה כזה שיש פה חשש סביר יותר שיזייפו, אז חוששים. ואם אין מקום מספיק, אז לא חושב. לכאורה, אם הספר, אתה מבין קשה, אם הפירוש של שיטה אומר צו, יכול להיות בלי קצת דומה לשווק כשאתה אומר צעד כזו. טוב, נראה את זה, תקיע תשובה של הדבר. בוא נראה. אמר רב נחמן בר יצחק, מסתברא מסברא, דהן ואווירן. מסתבר, אומר רב נחמן, שצריך גם את השיטים וגם את האווירן. תסל כדעת דהן ולא אווירן, כי אם אתה מעין את ההפרעה, שברגע שיש לי שתי שיטות, אפילו שאין לי את האוויר ביניהן, וגם ככה אני פוסל, שיטה אחת, שיטה אחת בלא אווירה, למה אחד, למה זה ראו, זה לא ראו לשום דבר, לא יכולים לדעת אותה, אלא שמנינה, הן ואווירה שמנינה. טוב, אז אנחנו ביצחק, פשט את הספק, מסבר. לא יש לי איזה מקום, אלא מסבר, פשוט לא. שברגע ששני שיטים, אם אין לי אוויר, אי אפשר לדעת. גם את האוויר שבין השיטה. אם יזייפו, ישימו לב. כי הכתב יהיה קטן, הוא אומר, או... או שיותר מדי צמוד, תביא גדול, אבל... רואים שהוסיפו, מה זה משהו. רואים שהוסיפו. מה שלא הבנתי, שאם ככה, אז מה הסתפקת על גם שורה וחצי? ומה הסתפקת? אם ברור לך שבשני שורות צריך גם את האוויר, אז מה יש לך להסתפק כאילו שורה וחצי? זה לא ברור לי, כאילו, אני סברה הוא פה, הוא מוכיח. אלא אם כן תגיד כמו התוספות, שהתרום שלא היה אובי, אלא חצי שורה, לא קשור משהו. אז יש שאלה אחרת לי גם. לא יודע, יש לנו את זה אתמול. בוא נקרא את הרשב"א, כאן הם ואווירן אומר הרשב"א, שיעור כתיבת השיטים. ואוויר, כלומר זה הן, כלומר שיעור כתיבה של השיטים, זה שני השיטים, ואוויר חלק בינתיים נפסד. אם יש את כל המרחק הזה, עד החתימה נפסד. אבל פחות מכאן לא נפסד. אז אמר רב נחמן בר יצחק, הכי גם סיננתי, צריך כדעת הן ולא אוויר, אני מה יחדיה, אם אתה לא משאיר גם את האוויר ריק, אז זה לא חזור, לא ראוי שום דבר, אי אפשר ליצור, לכן השטר קשה. ולא ניכר הזיהו, אם ירצו לזייף, אם אין את האוויר, יהיה ניכר הזיהו. למה לפי שצריך לכתוב אותיות דקות יותר משאר אותיות השטר, כדי לתת חלק בין שיטה לשיטה. ואם ירצו לתת להחליק שיטה לשיטה, יצטרכו לכתוב קטן יותר משאר השטר. ואם יכתוב כתיבה גסה, אם יכתוב רגיל, גם אתה נקרא את הגם, בלי רואה את זה, למה? שאין חלק בינתיים, לא יהיה אוויר. אחד משניים, או שאתה עושה כתב דק כדי שיהיה אוויר, או שאתה עושה כתב רגיל ולא יהיה אוויר. אומרנו כך או כך, יזהו פה שיש פה איזה בעיה בשטר, כשאר שטר השיטות שבשטר, ולכן אין מה. מתי יש לי חשש, רק אם יש לי שני שיטים עם האוויר שביניהם. אז אני חושב את זה. ממשיכים. רבי שבתאי אמר משמי דחזקיה. שני שיטים שמרו בכתב יד עדים
ולא כתב ידי סופר. אמר, גובה עכשיו, בדיוק יחסה, מה בדיוק המרחק הזה? אמרנו עד עכשיו צריך את המרחק עם האוויר, עכשיו מאיזה כתב מדובר? כתב ידים, כתב ידע זוכר, מה ההבדל? סופר כותב דק, אותו מורגים לכתוב. הכתב שלו הוא יותר דק, ואילו כתב הידים, סיבה גסה את הידים, לא יודעים, לא רגילים לכתוב על הכתב המשטרות, ולכן הכתב שלהם כנראה יותר, אני שקול זה במשטרות שלהם, לא יודעת, היום, לכתוב ולחתום, אבל בזמנם כשאתה כותב על כלב, אז הכתב של הסופר הוא דק, ולא כתב של הידים הוא יותר קטע. כשאתה אומר, כשאתה משמיד חזקיה, מה שמור של שבטים? דווקא בכתב של הידים, בזיקולה, כן? יהיה לפסול צריך יותר מחק. אם המחק, אם יש בו רק שני שבטים, כדי להכניס את החתימה, את השני כתב של הסופר, אתה לא פוסל את השבטים. אבל אם זה כתוב גס, רק את השתי שבטים האחרונות, וכל ההכשרה מהשופר יותר גדול, רואים מיד שזה צריך להיות הפוך, סף של ה... לא, מה החשש? החשש הוא שהם יכתבו בעצמם. יש שחל לי קצת יותר גס. מה ההבדל לפני כן לגבי מה שאמרנו, שאם אתה מכיר את זה שונה, מה אמרנו לפני כן? אתה רוצה שבדרך פחות מקום, פה יש מקום. זה לא כל כך בגלל זה. יכול לנסות, אבל לא. לפני כן אמרנו שאם אתה אוויר אני לא פוסל, למה כי קרה? פה אתה אומר שכל מה שאני פוסל, יש פה שני שיטים כדי להכניס את הכתב של האנשים עצמם, וכבר מה מסבירה גם, מה הייתה אמרה? זה כל המזייף, לאו לגבי סף האזיר, הוא מזייף. מי שרוצה לזייף, לא הולך לעשות. גם בדרך כלל, החשש זה שאדם בעצמו נכנס לחדר ומתחיל לזייף. כן, הוא לא פתוח, הוא לא מבטח. אני חושב שאתה תדבר, יכול להיות שהוא לא יזייף, אין כן יש לו יותר מקום. זאת אומרת, הוא לא יזייף, הוא כנראה ישתדל לכתוב כתב דעת, מה שהוא יכול. אבל אם אין לו מקום לכתוב, הוא לא יזייף. החשש הוא שאתה יש לו הרבה מקום, זה הכוון. אם כל השטח כתוב שלא מייסר, מגז, כל השטח. כן, אז רואים שזה כתב יד אחת בשני שורות האחרונות. זה הכל לא כתב. לא, אני אומר, יכול להיות שהוא כן ישתדל לכתוב דעת ולא לכתוב כתב. אז הוא כן ישתדל. אבל יכול להיות שמראש הוא לא יבוא לפסול, הוא לא יבוא לנסות לזייף, אלא אם כן יש לו קצת יותר מהות. הוא לא סומך על עצמו מספיק, הוא ישתדל כמה שהוא יכול. לכן כן אולי יש חשש שהוא כן יכתוב כתב לא כזה גדול, אולי יתבלבלו, אבל מראש אתה אומר חשש לדיוק, זה רק אם הוא רואה שיש לו מרחק סביר. אם הוא לא רואה שיש לו את המרחק שהוא צריך, הוא לא נכנס לזה. כי אדם הוא לא נכנס פה לבעיות, לכן הוא לא נכנס אליהם משהו מחבר שהוא יודע שהוא יכול לכתוב בצורה נוחה, ולכן חז"ל אמרו, אם יש מקום בשביל כתב של עדים, אז אולי, אני לא יודע, אולי גם זה לא בעיה, אולי. אולי עדים מוסיפים איזה, נאי, ועדים חותמים, שעדים חותמים, אולי אין בעיה, אולי אין בעיה בשביל כתב של עדים. כי יש לנו את זה, אולי תמיד בסוף שאתה לפעמים מוסיפים איזה משהו, בסוף אתה כתב את השטר, בשעת החתימה אתה מביא את העדים, ומוסיפים, ומוסיפים, מה, לא היה קרה לכם כזה דבר בשביל אתם? אתה חותם עם בעל בעיה, אתה עושים פה תנאי, פה תנאי, חותמים, יש להם חותמים, זה לא, יש הכל מודפש, אתם עושים כמה, למה כתב ידע יכול להיות, בסדר, בשעת החתימה, אז אולי אתה לא קרה בעצם לחתים, קצת, כתובה כתב שונה יותר גס, למה לפני כן זה לא היה, לא יודע, צריך לחשוב על זה שוב, אבל הוא אומר בסיסי, לא, אבל בשטר הכל בכתב יד, אתה מדבר על מי, זה כתב של הסופר, ואחר כך באיזשהו שבא בסוף, כשאתה בא לחתום, הסופר כבר הלך הביתה. עכשיו יש פה את העדים, את בעלי השטר, וכותבים עוד איזה שני שורות, נכון? אין בעיה. ספר משיך ככה שורות, לא רק בגלל שהוא מדבר שחתימה של העדים. חתימה של העדים. לא, הוא כתב ככה בדת, ואחר כך כאשר הוא השאיר שתי שורות. לא, כשהחתימה עצם כן, אבל פה מדובר על שני שורות. כל העניין זה, בחלק של החתימות שהוא משאיר, הם כתבו משהו. לא יודעים, אבל שחלק, אבל יש עושים את השאלה, אתם אומרים לך, אתם אומרים שחלק, הוא מצל את השאלה, אתם לא יכולים לנהל. הוא משאיר או משהו כזה, לא צריך להשאיר עליהם אליהם. שם הזה, שם הזה לא. הוא סופר בגלל שזה ניתן אחר כך. זאת אומרת, השפעה סופר הוא חייב להשאיר. מקום ל... בסוף, שבוע, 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 שבוע
הם יכולים לנהל, אבל זה במרחק של לא של סופר, של המילה פגיד. אני קורא שוב, הרבי שבתאי אמר משנה בחזקיה, שני שיטים שמרו בכתב יד ידידים, ולא כתב ידי סופר. אבל אם צריך, מתי נאמר שהשטר הוא פסול בשני שיטים, רק אם השני שיטים האלה, הם שני שיטים לנציגי כתב של ידי הידידים, ולא הכתב של ידי הסופר. כמו שזה כולה, כן, זה כולה. בעצם, אם יש פה, אם יש רק כדי לכתוב את הכתב של הסופר, אני לא אתם סופר. למה? מה הייתה מה? דקול המזייב לב לגבי סף העד ולבית. זה מה שרוצה לציין, חזקה לך שכנראה לא ילך לסופר, כי הסופר לא יוצא, הסופר לא רוצה שידעו שהוא מזייב שטרות, עכשיו תראו נתניה, כמו אין לו עבודה מחר, וסתם הציבה שאני אכתה לזה יפתה לאדם, זה בעצמו כנראה, ולכן כל החשש הוא שבעצמו יפתוב, ולכן רק אם יש מקום כדי שאדם, מן השורה של הסופר, יוכל להכניס שם את שתי שורות, רק אז פותרים את השטר הזה, אם אין מקום כזה לא. עומר משבן, יש שיטים שאמרו בשיעור כתב יד ידי עדים, בשיעור כתב ידי עדים, שהוא יותר מכדי שיהיו ידי סופר. מה הייתה? מה כל במזייף לב לגבי סופר עדים? אולי לא יובל לו ולא ישמע אליו, והוא יהיה נפשי, כן, זה קומפרומט. אלא עושה בצנעה, בטוב ביתו, כן, כי הסופר לא ירצה, לא מוכן בבעיון, לא כדאי. ואין לו יודע לכוון ידו בכתיבת דקה כמו הסופר, ולכן אם אין פה מרחק כזה, לא בכתיב דקה. זאת אומרת, הגמרא, זה כמה בדיוק, עכשיו הוא מעניין, זה לא רק נסביר לפני. כמה בדיוק, זאת אומרת, שאלו גם אם כמה, אמרנו, הם והאוויר שלהם. אמרנו שהעובי של הכתיבה פה הוא לפי הידי העדים ולא ידי הסופר. אני חושב שעדיין כמה בדיוק, בוא נראה בדיוק כמה אני עושה. אמר רבי יצחק בן אלעזר, כגון לך, אני אתם חייב לבד, לך, זה על גבי זה, על מקסבר שני שיטים, זה אומר, צריך שיהיה לך לא מספיק שני שיטים, אלא אוויר, ארבע אווירים. יש לנו שלושה, אני חושב. בין השורה האחרונה לשורה פה, עוד אחד ועוד אחד. אומר צריך עוד אחד. למה? יכול להיות שיזמן לו לכתוב את המילה לך למעלה. והחף, יש גם על הלוח. זה לא מדויק, עכשיו עשיתי מדויק. זה המתוקן. זה המתוקן. זה המתוקן. לעשות את זה. כן. יש את החף, זה מזויף, זה מזויף, יש את הלמד, יש את הלמד. עכשיו, לכן הוא צריך להשאיר בעצם שתי אווירים כדי שיעביר לחף העליון ואוויר ללמד התחתון כדי שיוכל להכניס את הכל. עכשיו, אם הוא סופר רגיל, הוא לא חושש לזה, כי סופר רגיל, הוא יודע לכוון, הוא יודע שעוד יש לו איש שלך פה, הוא מוצא את זה, את הכתוב, את הכתוב, הוא רגיל, הוא לא נתקרן, בשבילו זה לא בעיה, כי ככה תמיד תשאיר. שני שורות, כאילו, סופר רגיל הוא ידע להסתדר. אבל זה שבא לזה הוא לא רגיל, אז מראש, אם אינו מקום מספיק כדי להכניס פה את כל זה, הוא לא מספיק. הוא לא ידע לכוון, והוא ידע שהוא יתחיל לכתוב, יהיה לו קו, יהיה לו למד, וזה ייכנס אחד בשני, והוא לא מתחיל אם יש לו מרחק. ולכן, כאילו, בעצם אנחנו גם לא נזייר, לא נפסול שטר, אם אינו מספיק כדי להכניס את כל את ארבע האווירים האלה, כלומר, אוויר, שורה, שני אווירים, שורה ועוד אוויר, רק אז נקרא את זה, כמו שזה מזייף. כן, כאילו לא יזייף. זה חידוש משהו, זה מצד המזייף, שכן. קראת איזה איזשהו מקום, כאילו, לא יודעת, זה עלה לי. זה יותר מסתדר, זאת אומרת, הוא לא יעז לעשות דבר כזה, כן. לא, אז מה... קודם כל, זה מקום המחלוקת, אחרי זה, כאילו. מה החשש? כאילו, הסופר עצמו, אז כל סופר לא עושה את זה. למה אצלו זה קורה? למה קורה? זה בדרך כלל שאתה אומר לך, אבירך, לא שני אבירים. מה ההבדל? הוא לא יודע מלך הרצה, אם הוא לא יודע, אז מה? אבל אני, הוא, תמיד כל הבעיה פה, זה פסול שם, אני חושב, אתה נכנס, רוצה מראש, אתה רוצה לדעת, אם יש פה חשש לי שיפסלו, איך שיפסלו, אתה אומר, אם זה לא יפסלו, תסתכל בזה או לא, כן. והדעה הבאה, כאילו, מי שאומר שזה מספיק שלוש, אומר שהוא יודע לכוון, כי אני מספיק בתור בעצמו שהוא יודע לכוון.
זה ברוך בן לוי, האם יש לו את הלכה לך כמובן, אז אי אפשר עם שתי שאים. אבל הבעיה היא שהוא אומר, ברוך בן לוי כבר יש שואל את זה. זה לא מקרה שמאוד מעט קדימה, אבל זה יכול לקרות. אבל אם הוא יכול לזה, אני חושב את השאלה שלו זה כבר ברור. תודה רבה.